חג פורים. כתבה ריקי זקן. חג פורים שמח, משלוח מנות, שלח. עוגיות וסוכריות, לקרובים ולרחוקים, שיהיה לכולנו מתוק וטעים בחג פורים. כולנו נספר את סיפור מגילת אסתר, ונרעיש חזק ברעשן, שלא ישמעו את השם של אמן. אמן הרשע לא הצליח במזימתו הקשה, כי בחר החשברוש ביפה ביותר, בחר החשברוש במלכה אסתר. כי נדדה שנתו של המלך אחשוורוש, המלך לא נרדם, היו לו מחשבות בראש. ובבוקר התעורר וביקש סוס וכתר למרדכי היהודי. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. וליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון בעיקר. ליצן שלי, כתבה ריקי זקן. הליצן שלי שמח, הליצן שלי קופץ, יש לו אף אדום וכובע נוצץ. הוא מקפץ, מסובב רעשנים ושורק, ליצן לי צוחק. חולצה לא צהובה עם משולשים, ומכנסיים לא כחולים עם עיגולים. הליצן שלי שמח, קופץ גבוה, מתגלגל, הליצן שלי צוהל. מי שרואה אותו שר עם ליצן מאושר, שר לו שר, ליצן מאושר. הליצן שלי מתוך שרוול מוציא פרח, מאחל לכולם חג פורים שמח. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני כשאני שמח עד עננים. אני שר ורוקד לבדי ועם חברים, כן ככה אני כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער,
בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני כשאני שמח. הליצן והילד, כתבה ריקי זקן. כל הליצנים התעוררו מזמן עם ניחוחות אוזני אמן. נמתחים הליצנים, חובשים כובע עם פעמונים, חיוך מורחים וממהרים. צועדים ליצנים למסיבת פורים. רק ליצן אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ליצן אחד עם דמעה במיטתו בדד. כל הילדים התעוררו מזמן עם ניחוחות אוזני אמן. ילדים התעוררו מיד עם ריח שוקולד. נמתחים הילדים, תחפושת לובשים ומסכה על הפנים. צועדים ילדים למסיבת פורים. רק ילד אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ילד אחד עם דמעה ומיטתו בדד. צייר הילד חיוך גדול על פניו וצבע באדום את קצה האף. בנוסף, כעת הוא שמח, החוצה בורח. בדרכו שומע קולות, מזהה נחירות של היצן. אך כיצד זה ייתכן? הרי ליצנים התעוררו מזמן. הציץ הילד, ראה את הליצן, ניגש אליו, נתן לו רעשן. פקח עיניו ליצן עצוב וראה ליצן שמח. דמעתו נשרה ונעלמה והרחוב המה. ארבע מצוות פורים, כתבה ריקי זקן. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? איש אל חברו באים, משלוח מנות מביאים. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים?
עם תחפושת יפה ורעשנים את מגילת אסתר. יחד קוראים. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? איש של חברו, מתנה שלח, עושה אותו שמח. בפורים, חג פורים, לאן כולם ממהרים? עם מסכה, עם לב מלא שמחה. כולם בתהלוכה, שמחים יחד, עד שלא ידע. מי זה בא? כתבה ריקי זקן. מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. מי הוא הליצן? ומי הוא האדון? מי היא הנסיכה? ומי הוא השדון? מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. אסתר המלכה ומרדכי היהודי, המלך אחשוורוש וליצן חצר, עומד על הראש. מי הוא הסבא? עם הקל וזקן לבן. ומי הגיע עם אף אדום לגן? מישהו מקיש בדלת. מי זה בא? מי זה בא? לא נדע. לובש תחפושת נחמדה. ברעשנים, כתבה ריקי זקן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. ריש ריש רוש ברעשן, רעשנים בכל הגן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. ריש ריש רוש ברעשן, רעשנים בכל הגן. מי שמח לו היום? מרעיש בכל מקום. ריש ריש רוש הרעשן, רעשנים בכל הגן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים.
באה מסכה, כתבה ריקי זקן. הנה באה מסכה לכולנו, כאן חיכה. חי חי חי, חה חה חה, לכולנו היא חיכה. שלום אומרים, היום פורים, מי ומי לא מגלים. בתחפושת מסתתרים. הנה באה מסכה, לכולנו כאן חיכה. חי חי חי, חה חה חה, לכולנו היא חיכה. שלום אומרים לכל הליצנים, מי ומי לא מגלים, בתחפושת מסתתרים. חודש אדר, כתבה ריקי זקן. חודש אדר, שישי משניים עשר. חודש אדר, חודש נהדר. חודש נהפוך הוא כאן, חודש של אוזני אמן. עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. ענקים וגמדים משלוח מנות זה לזו שלחים. במגילה נספר על המלכה אסתר ועל המלך אחשוורוש אשר נדדה שנתו, ומרדכי היהודי רוכב על סוס אביר ברחובות העיר. כל היהודים עם תחפושת ורעשנים חוגגים את חג פורים. חודש אדר, שישי משניים עשר. חודש אדר, חודש נהדר. היום פורים, כתבה ריקי זקן. היום יום חג, היום פורים, ליצנים מתעוררים. ליצן גבוה וליצן נמוך, ליצן שמח וליצן עצוב. ליצנים קופצים בחג פורים, את כולנו מבדרים. ליצן על חד אופן, ליצן גדול, ליצן קטן. ליצנים חמודים, צבעונים, בלונים שולחים לעננים. וכולנו נהנים.
ליצנים מתעוררים, ליצנים אומרים, היום יום חג, היום פורים. קוראים לזה שמחה. כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות. גם האף פתאום שמח. האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה. גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות. ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חה חה חה, קוראים לזה שמחה.